על הנוכחות פה, על המקום, על ה... אנחנו זוכים היום, שואלים פה על ההר, רב ליאור כאן, רב אלבוים דיברו, דברים נפלאים, מחזקים את הציבור לעלות. אנחנו נשמע קולנו, איך אחד שומע תפילה? נשמע קולנו שלכנו? חוס ורחם עלינו, וקבל ביחמים רצה. רצון לתפילתנו. כן, שומע תפילה בתכונתה, שומע תפילה. יש שם תפילות ותפילה. אז מה התפילות ומה התפילה? אז הנה אנחנו אומרים מיד אחר כך, רצה השם אלו ממך ישראל, כתם ש... זו התפילה, כל התפילות בעצם, אתה רואה בשמי התפילה שגם תפילות וגם תפילה. אז על מה מדובר? על תפילות או על תפילה? יש תפילה אחת. בסוף כל התפילות שאדם מתפלל, על פרנסה, על בריאות, על קיבוץ גלויות, מתקבצות אל תפילה אחת, שיבת ציון, שיבנה הבית במהרה בימינו, אמן. אמן.